אז זאת אני פה, מבעד למסכת העדים, ואנחנו הולכים להכין צ'ורוס. הכנתי כבר כמה פעמים צ'ורוס במהלך התוכנית ובמהלך חיי, אבל אף פעם לא את האסלי האותנטי, כי תמיד הוספתי ביצים ועשיתי בצק שדומה, מה זה דומה? בצק פחזניות, בצק רווח, שהתוצאה יוצאת קצת רכה וספוגית, ואני מתה על זה, אבל קיבלתי טונות של בקשות לצ'ורוס האורגינל שאין בו ביצים. יש לי פה כוס קמח, תהיה פה עוד כוס מים רותחים, לפני זה אני מוסיפה אבקת אפייה, בגלל שאין פה ביצים, אין מה שירים את הבצק ויגרום לו לטפוח, אז אבקת האפייה היא חובה, והיא עושה את זה במקרה הזה, וקצת מלח. הצ'ורוס מצופה בכל כך הרבה סוכר, שאני לא מכניסה סוכר לבצק, זו לא הסיבה היחידה, הסוכר מרקח את הבצק, ואני רוצה קריספ משוגע. אז קמח, מים, קצת מלח, אבקת אפייה, וקף שמן, וזה הזמן למים. כוס אחת, אני מוזגת אותה בבת אחת ומערבבת מיד. מה שקורה עכשיו זה שהקמח עובר תהליך, תקשיבו לזה, ג'לטיניזציה. זה אומר בסך הכל, אני לא נעים לי על הקונוטציה, אבל זה הופך את הנוזל לג'ל, כמו בפרסומת של תחתוניות. אם הייתי פשוט שופכת כוס מים על כוס קמח, הייתי מקבלת דבק של ילדים. משהו מאוד מאוד נוזלי. זה שהמים רותחים, זה גורם לקמח לספוח אותם בכמות כפולה ממה שהוא היה עושה, אם הם היו בטמפרטורת החדר. ואז בעצם יש לי בצק שיש בו הרבה נוזלים, אבל עדיין אפשר לעבוד איתו בצורה נוחה ולזלף אותו, והוא ישמור על הצורה. יש לי כאן שקית זילוף, היא צריכה להיות מהסוג העבה יותר והחזק, ויש סיכוי שהיא תיקרה, כי הבצק הזה קשה לזילוף, אבל אפשר לשים שקית כפולה, אפשר גם לא להתרגש אם היא נקרעת, ואפשר להשתמש בשקיות סיליקון שהן רב פעמיות, והן עומדות בלחץ יותר גדול. בכל מקרה, הכנסתי את פיית הזילוף, אני ממש דוחפת אותה שתנהל, ואני חותכת קרוב לשיניים. ככל שאני אחתוך יותר גבוה, ככה בלחץ הפייה יכולה להידחף החוצה. אז זה עוד אמצעי ביטחון כזה, כדי שאני אוכל להפעיל לחץ גדול והשקית לא תתבקע. הצנטר שלי הוא צנטר משונן רחב, אם גם לכם יש מתכון מושחת לשתף, שילחו אותו אלינו. תוכלו לזכות בפרס, מתנת. כשמדובר באפייה, נאמן. אני עושה את זה ישר מעל הסיר. יש לי פה מספריים שאני אשמן קצת. פתה, קוקי, הנה. המספריים יעזרו לי לנתק את הנקניק הזה שהולך לצאת מפה, כי הוא לא נקרא לבד. אני מתחילה לזלף, אני אראה לכם את זה על האוויר. מפסיקה לזלף, זה נשאר ככה. אז אנחנו נצטרך לגזור את זה. אני עוברת מעל הסיר, נגזור גם קצת את השקית, אני לא צריכה את כל הטלטלים האלה, וישר מעל האש. שמן חם, מגיעה לאורך שנחמד לי איתו, וגוזרת. חלק מהעניין שהבצק הזה הוא מיוחד ויחסית לא שמן, איכשהו הם לא נדבקים אחד לשני. אולי זה הסמיכות שלו, אפשר לזלף, למלא את הסיר, הם מתחילים בלשקוע, ואז נהיה מספיק אוויר בפנים, בזכות אבקת האפייה, הם מתמלאים בועות ומתחילים לצוף. שימו לב שבחרתי בסיר שיש לי גובה יפה, אני יכולה לשים הרבה שמן ולתגן כמה שבא לי, ולהשגיח על האש. ברגע שיש קיריים חזקים, אני פה על עוצמה 3, זה מספיק. אני רוצה בכל זאת שהשורוס שלי יקבלו קראסט מבחוץ, אבל לא יהיו בצקים מבפנים, וככה ממשיכים. אם רוצים להכין מראש ולהקפיא, שורוס זה לגמרי קינוח שבמסעדות מקבלים אותו כפור, וישר מהפריזר מתגנים. אז אני לוקחת נייר אפייה, מזלפת, זה מאפשר לי גם אם אני רוצה לעשות צורות. זה היה ניסיון ללב. תראו כמה הבצק הזה סמיך ולא דביק, אני יכולה לשחק איתו. זה לב, קצת שבור, תודה רבה. זה הולך ככה לפריזר וישר ממנו לטיגון. מה שנשאר לי זה רק להפוך אותם קצת. כרגע הם מאוד מאוד רכים, תראו, אבל הם יקבלו קריספיות ברגע שהם ישחים. אפשר בתכלס גם עם היד לנתק את הצ'ור. יש כאלה שקושרים פשוט חוט בין שתי הידיות של הסיר ומעבירים את הזילוף על החוט. יש כל מיני שיטות, תעשו מה נוח לכם. רק תעשו, אתם לא מבינים איזה מעדן זה. ותקשיבו, יש לי בשבילכם סוד של הכנה מראש.
אפשר לתגן את זה ככה, לא לגלגל עדיין בסוכר קינמון כמו שאני תכף אעשה, להשאיר את זה בתוך קופסה סגורה. הם הולכים להתרכך סמרטוט. למחרת, או כשאתם רוצים לאכול, תנור מחומם ל-180 מעלות, תבנית נייר אפייה ואתם מכניסים אותם ל-5 דקות, חוזר להם הקריספ, כאילו עכשיו הם יצאו מהשמן, אז אתם מגלגלים בסוכר קינמון, מה שמביא אותי לערבב פה את חומרי הציפוי, שהם נחשו 2 נקודות, סוכר קינמון. אין, אני אוהבת שאתם מקשיבים לי. אז זה הצבע שאנחנו צריכים להגיע אליו. אני שמה קצת נייר סופג. אתם רואים שמתחילות להיעלם הבועות, לוקח לצ'ורו זמן להשכים כי אין פה סוכר, אבל זה גם מה שעושה אותם קריספים. כשהבועות הולכות ונעלמות, זה לא אומר שהשמן יתקרר, זה פשוט אומר שהכל צלוי פה מכל הכיוונים. יש להם צורות קצת מוזרות, לפי הזילוף, לפי הצפיפות בסיר, אני מתה על זה, וככה גם אוכלים את זה בחול. עכשיו אני רוצה שתבינו את ההבדל בין זה לבין הצ'ורוס שאנחנו רגילים להכין בארץ. פשוט תקשיבו לזה. זה קשה. זה קריספי ממש. ככה זה נראה מבפנים. יש לזה קצת תוך עם בועות בזכות אבקת האפייה, אבל זה בעיקר קריספי. וחם. וכל מה שצריך זה קצת לגלגל את זה בסוכר. רק מכאן נובעת המתיקות של המתכון, ואני רוצה שתקשיבו לזה. ואם יש לב של שוקולד על היד, עוד יותר טוב.